הצירות הישראלית הראשונה בעולם נפתחה בוורשה. הציר ישראל ברזילאי ומלוויו נכנסו לחצר ארמון הנשיאות לצלילי התקווה. משמר כבוד דיגל את נשקו וקצין מסר לציר ישראל את המפקד. ברזילאי מסר את כתב האמנתו לנשיא פולין ביירות ונשא נאום. נשיא פולין הבטיח לפעול להעמקת הידידות בין פולין לבין מדינת ישראל, וקידם בברכה את נציגה הראשון של מדינת ישראל, מדינת העם היהודי, אשר דמיו הרבו את אדמות פולין. הוא הוסיף, עזה תקוותנו כי המלחמה המתנהלת על אדמת ישראל על ידי כוחות התוקפנות, תיגמר בניצחונם המלא של כוחות הקדמה, ואז תימצא מדינת ישראל במחנה העמים החופשיים בעולם. יהודי ורשה קיבלו בתשואות את חברי הצירות לפני משכנם במלון בריסטול. מיד הונף דגל מדינת ישראל והושמעו קריאות לחיי מדינת ישראל ולידידות ישראל-פולין. משלחת הדיפלומטים הישראלית הראשונה בעולם כללה את הציר ישראל ברזילאי, את יועצו עזריאל אוכמני, המזכיר הראשון, ורעייתו הסופרת רבקה גורפיין. ישראל קרמל, הקונסול הראשון בפולין, פנחס דגן המזכיר, ויעקב פטרזייל, נספח העיתונות. לאחר הגשת כתב האמנה, הניח הציר הישראלי זרי פרחים על קבר החייל האלמוני ולרגלי אנדרטת המרד. מדינת ישראל פתחה את שעריה ואפשרה עלייה חופשית. באותה עת בוטלו הארגונים היהודיים ופורקו התנועות הציוניות בפולין במסגרת ביטול כל הייחודים הציבוריים. למבקשים לעלות ארצה הותר לעשות כן עד דצמבר 1951. חגיגת יום העצמאות הראשון למדינת ישראל הייתה הביטוי האחרון לשמחה הגלויה של שארית העם היהודי בפולין. הסרט על פתיחת צירות ישראל בפולין היה הסרט האחרון של קואופרטיב הסרטים היהודי כינור. הוא הושלם במחתרת ולאחר השלמתו עלו יוצריו ארצה. יהדות פולין שנמחתה ומניסיונות השיקום של שארית הפלטה נותרו רק זיכרונות. בשיר של תקווה.